שלום וברוכים באים לאתר היוטיוב שלי. והיום אני אראה לכם איך להתאפר ליום הולדת או לכל אירוע אחר. הדבר הראשון שנעשה זה לקחת צללית, לא משנה של איזה חברה. הצללית שלי זה של חברת פופה. ונתחיל לשים על כל עפעפיים. ניקח את הסומק, שלי הוא כבר עם מברשת, למי שאין מברשת זאת המברשת המתאימה. ניקח אודם, גם לא משנה של איזה חברה, שלי זה של לא יודעת איזה חברה, ונמרח על השפתיים. זה היה הכל, ניפגש בפעם הבאה.